אני חושב שיש לי אופי כזה של... אני לא חושב על הפחדים שלי, לא מקדיש זמן על מחשבה על הפחדים, ויוצר רושם כזה בקרב אנשים שאביעד לא מפחד מכלום. בדרך כלל יש לי נטייה לחשוב שברגע שאני רוצה משהו או רוצה שמשהו יקרה כמו שאני רוצה, אז זה חייב להיות ככה. הבעיה היא מגיעה כשזה לא קורה. בדרך כלל אני נלחם, אם אני נתקל בתגובה שלילית, עושה הכל כדי שזה יהפוך לחיובי והכל יקרה כפי שאני רוצה שיתנהל, אבל אני חושב שאני מאוד מפחד מלהגיע למצב שאני אעמוד חסר אונים. פשוט שלא יהיה לי מה לעשות ואני פשוט אצטרך להתמודד עם מצב הפוך ממה שאני רוצה.